עכשיו תמונות קשות לצפייה. לפני כשבוע ביצע מחבל פיגוע דקירה בקריית ארבע. הוא נורא ונפצע קשה. כשהוא מוטל על הקרקע, הגיח במכונית בעלה של הפצועה ודרס את המחבל שוב ושוב. עם התמונות, ניר דבורי. מה קרה לו? הוא קיבל גרזן בראש. יום חמישי בשבוע שעבר, סמוך לקריית ארבע, מחבל פלסטיני דקר לפני זמן קצר גבר ואישה בתחנת הדלק. הפצועים מקבלים טיפול ראשוני. המחבל נורה בידי חייל מגדוד נחשון שנקלע למקום. הוא שוכב על הכביש פצוע. אז מגיחה לפתע מכונית מרצדס כסופה ובה נהג אחוז אמוק. אלה התמונות שהגיעו לידינו. הנהג חולף בין האזרחים במהירות ודורס את המחבל, ואז חוזר אחורנית ודורס שוב. עדיין קיים חשש שהמחבל חמוש ואף אחד לא מתקרב. רק לאחר דקות ארוכות נעצרת המכונית וכוחות הביטחון ניגשים למחבל, מוציאים אותו מתחת לגלגלי המכונית. אנשי מד"א מתחילים לטפל במחבל. הפלסטיני פונה במצב אנוש לבית החולים הדסה עין כרם. 5 ימים אחרי מצבו עדיין קשה. הנהג הדורס הוא בעלה של האישה שנדקרה בידי המחבל. הוא נעצר ונחקר במשטרת מחוז ש"י בחשד לניסיון לרצח. הוא שם במעצר בית בהתנחלות סמוכה בה הוא מתגורר. החומר הועבר לפרקליטות שבקרוב צפויה לקבל החלטה בעניינו.